למה סטאז' ברמב"ם? אני חושבת שרמב"ם זה בית חולים גדול, שיש בו את היכולת לראות הכי הרבה דברים שאתה יכול לחוות ולגעת בהם בתור סטאז'ר. כי יש ים, יש מחלקות נהדרות, ואנשים טובים. כי אתם תחשפו להמון. הבית חולים, הרבה בתי חולים מנגזים לבית חולים פה. למה סטאז' ברמב"ם? למי שנשאר בצפון, בעיניי זו האופציה הכי מועדפת. לראות מגוון של דברים, מגוון של מחלות, מקרי קצה. יש הרבה התמחויות ותת התמחויות שלפעמים, נגיד, יש בתי חולים שאין בהם דברים מסוימים. פה יש הכל מהכל. אז אם יש לך נטייה למשהו שאתה יודע שאתה רוצה והוא מאוד ספציפי, קרוב לוודאי יהיה אותו ברמב"ם. מה המקום שכל מי שמגיע לרמב"ם חייב לראות? המרפסת בקומה 3 בבניין מנדלסון. זה נראה לי הנוף הכי יפה, ככה לצ'יל, לארוחה, לא לסיגריה. את הנוף מהיחידה המוגברת של פנימית ב' עם הזריחה. נראה לי שאת המרפסת שמחברת בין המעבדה הכימית לבין הבניין הישן, שבו רואים את הים ואת החוף השקט. המקום שכל סטאז'ר חייב לראות זה הטיילת שמאחורי רמב"ם, לראות את הים. זה מקום הכי יפה ברמב"ם, ואחד היפים שיש בכלל, אני חושב, בכל סביבות של בתי חולים כלשהם בארץ. מה היה האירוע הכי משמעותי שלך בשנת הסטאז'? אני חושבת שהאירוע הכי משמעותי בשנת הסטאז' היה בעצם החולה הראשון שטיפלתי בו בנפטר. היה אירוע שאני כנראה אזכור אותו לכל שארית הקריירה הרפואית שלי. כן, זה חייב להיות תורן ראשון. פחד אלוהים בהתחלה, אבל נראה לי זה אחד הדברים הכי מחשלים, לפחות לאותה תקופה, שאתה מרגיש שאתה מקבל אחריות, שאתה אמור לנהל את העסק, לחשוב כמו מתמחה. זה נראה לי נקודת מעבר או כזה קפיצה שהיא חשובה. מפחידה, אבל חשובה. החודש חופש. אבל חוץ מזה, אני חושב שאני עשיתי סטאז' ישיר, ואני חושב שזה לא רק הבית סטאז' ישיר. זה האירוע הכי משמעותי שהיה לי, זה התורנות הראשונה בתור ראשון. בתור סטאז'ר, זה משהו שקורה בפנימיות, שאתה ממש משמש כתורן, כמו מתמחה לכל דבר, ואני זוכר את האירוע הזה בצורה מאוד מוחשית, ומשהו שמשאיר חותם. עבורי האירוע הכי משמעותי היה העבודה בחניון, במחלקת קורונה שפתחו, מחלקת קורונה חירום כזאת. מטופלים היו במצוקה מאוד משמעותית, המשפחות, ונוצרו שם קשרים מאוד עמוקים בין הצוות המטפל לבין המטופלים. מה הכי טעים בחדר אוכל של רמב"ם? קוסקוס בימי שלישי. חובה. שאלה קשה. נראה לי השניצל. הימים הכי טובים זה סביב חגים. תמיד מפנקים סביב החג. נגיד חנוכה וזה, אז זה אחלה. אחרת, לפחות אני פחות מתלהב. אז אני מביא מהבית. סורי. מה הכי טעים? כבר לא עושים את זה, אבל אולי יחזרו. זה היה, פעם היה חומוס עם בשר כזה מלמעלה. זה היה הדבר הכי טעים שהיה בחדר אוכל ברמב"ם. והכל היה במכונה. איזה טיפ יש לך לסטאז'ר שמתחיל סטאז' ברמב"ם בשנה הקרובה? קודם כל, להגיע למיון בשלב מאוחר של הסטאז'. כי אם לא, היעילות שלך שם תהיה פחות טובה, גם הרגשה שלך שתהיה פחות טובה שם, ולא תהיה מועיל כמו שאתה יכול להועיל אם תהיה כבר אחרי זמן בפנימי. נראה לי לקפוץ למים ופשוט לא לפחד, לעשות את הכי טוב שלך, ורק ללמוד מכל הטעויות שאתה עלול ויכול לעשות. תטיילו לפני, תהנו, תבלו ותגיעו עם כוחות לעבוד קשה. שני דברים לדעתי חשובים. דבר ראשון זה להקשיב, במיוחד בתחילת התקופה, עד שתבין תלמד לקרוא את הסביבה שלך, תלמד להכיר את הווייב של המחלקה, ואז להתנהל בהתאם. דבר שני, שלדעתי הכי חשוב, זה ליזום. אף אחד לא ירדוף אחריך, או ישאל אותך, או ירצה שתבצע משימות מסוימות, אתה אמור ליזום ולגשת ולרצות לעשות, כל עוד אתה רוצה לעשות. שאלה אחרונה, מה היתרון העיקרי שרמב"ם נותן בהכשרה המקצועית? אז אני חושבת שאת היכולת להיחשף להרבה מאוד מקרים וללמוד מכל אחד ואחד מהם. יש הרבה מחלקות, הרבה סוגים של מחלקות שעושות מגוון של פעולות.
ואפשר לעבור בין מחלקות, גם כשאתה למשל סטאז'ר בכירורגיה, אתה יכול להיות סטאז'ר בכירורגיות אחרות, ולראות מה קורה שם, אם זה משהו שמעניין אותך. בפנימיות נותנים לך לעבוד על ההתחלה ממש כמעט כמו מתמחה, אם אתה רוצה ויכול. ככה שיש לך הכשרה מקצועית אמיתית ואחריות אמיתית, שאתה מקבל על עצמך מההתחלה. וזה מעבר ממש טוב מסטודנט לסטאז'ר, האחריות בעיקר שנותנים לך, ואני חושב שזה מאוד חשוב. בית חולים גדול, שלישוני, יש פה בכירים מהטובים בתחומם. מקום מצוין לסטאז' ואז להתמחות. אתם תרגישו מה זה להיות חלק ממערכת כל כך גדולה ושמתופעלת 24/7. שזה לפעמים מתיש, אבל זה חיוני והכרחי וחשוב. בהצלחה לכולם.